ועכשיו אנחנו נלמד לסרוג עמוד. למדנו עין שרשרת, למדנו חצי עמוד. ועכשיו אנחנו נלמד לסרוג עמוד. עמוד נסרג גם תמיד בשורה קודמת. לא משנה אם סורגים במעגל או בשורות, תמיד צריך משהו להכניס אליו את המסרגה, לולאה. אז איך סורגים עמוד? שמים חוט על המסרגה, מלפפים, מכניסים לעין הרלוונטית, ואוספים חוט ארוך לתוך העין. ואז יש לנו 3 לולאות על המסרגה. אוספים חוט, מעבירים דרך 2 לולאות, יש לנו שוב 2 לולאות. אוספים חוט, מעבירים שוב דרך 2 לולאות, עד שיש לנו לולאה אחת על המסרגה, וזה עמוד. שוב, אוספים חוט על המסרגה, מכניסים לעין הרלוונטית, מכניסים חוט דרך הלולאה, יש לנו 3 לולאות. אוספים חוט, מכניסים רק דרך 2, אוספים חוט, מכניסים דרך עוד 2, ויש לנו עמוד. ושוב. בעצם בחצי עמוד לא שמנו חוט על המסרגה, לפני שהכנסנו את החוט ללולאה, ובעמוד אנחנו שמים חוט על המסרגה, מכניסים, אוספים דרך 2 ושוב דרך 2. ככל שניצור מיומנות אנחנו נוכל לעשות את זה יותר במוליכות ויותר מהר. הנה אנחנו מסיימות את השורה, מסיימות ומסיימים. סריגה זה גם לבנים וגם לבנות. ועכשיו אפשר לראות למה קוראים לזה עמוד, כי בעצם אנחנו רואים פה עמודים. בשורה שמתחת אנחנו רואים את החצאי עמודים שסרגנו קודם.